טוב, אני בווידאו כבר. יאללה, גם אני, סע. עכשיו אני רק בווידאו. סע. חבר'ה, אנחנו פה ב... מה אנחנו עושים? לודג'. לודג'. נוסעים פה בתוך כאלה. מגניבים. הוא מתהפך. שיט, אולי יתהפך. סעדיק. ונעבור לפרסומות. אור, תבוא! הנה אור מגיע. תן גז! לא סעד לי אחי! תן גז! הנה. אנחנו פה במהירות